חשוב שהשקר של האדם, אני הבנתי שהשקר זה שאדם, בהתחלה אמרנו שאדם הוא מחויב המציאות, ובסוף יוצא שאנחנו עוד פעם מגיעים לחדש, אנחנו מחויבים המציאות, אז אני לא מבין את התהליך. זה כל התהליך. הרי כל הפרק מנסה להסביר לך שאתה אלוהים. אל תשכח את הפרט הזה. אני אסביר לך. הבנתי? אני אסביר לך. בן אדם, ועוד לא סיימנו פה את הטקסט, את הפסקה הזאת, תראו, בן אדם חווה... בן אדם חווה את האלוהים עצמו. ומה זה אומר? בסדר. זה בדיוק מה שזה אומר, אז תגיד. בן אדם אומר אני ומתכוון לישות מצומצמת. למה? ישות מצומצמת. ישות מצומצמת, אומר אני, או שהוא מתכוון לגוף, או שהוא מתכוון לנשמה, במקסימום. כן. אדם שאומר אני, או שהוא מתכוון לגוף, או שהוא מתכוון לנשמה, זה הטופ שהוא יכול להבין. אבל אם אתה שואל מה זה אני, למה אני קיים, ולמה כרגע אני קיים, זה קודם כל גורם לך להבין שזה שאתה קיים כרגע, זה לא מחויב. כמו שאתה קיים כרגע, אתה יכול גם לא להיות קיים כרגע. במובן של לא בטוח, לא בטוח שתמיד תהיה קיים, אתה פתאום יכול להיעלם, במובן הזה כרגע. אם אתה מתבונן בזה, אתה פתאום מבין שיש משהו אחר חיצוני לך שהוא זה שמחיית אותך כרגע. ואז אתה קודם כל מגלה שיש ישות חיצונית לך, שיכול להיות שגם יש ישות חיצונית לה. לא נכנסתי לזה עכשיו. קודם כל אתה מגלה, אם אתה מכיר בכך שקיומך הוא אפשרי, זאת אומרת שאתה לא המצוי הראשון. אז אם אתה לא המצוי הראשון, אז אתה מגלה שיש משהו מצוי לפניך. ואם אתה מתבונן בזה מספיק, אז אתה מגלה, אתה מצוי ראשון. ואם אתה מתבונן בזה עוד מספיק, אז אתה הופך להיות המצוי הראשון. אתה מגלה שבמקרה זה אתה. כן, נכון. עכשיו... ואז אתה חווה את אלוהים עצמו. עכשיו, שמישהו יסביר את מה שאמרתי. תסביר לי את מה שאמרתי. תסבירי, תסבירי. לא עקבתי עד הסוף. תסבירי את. נו. מה שקורה זה... אלוהים בשינה. אם אני מבינה שזה לא... שהקיום שלי הוא לא מחייב את המציאות. לא מחייב את המציאות? לא מחויב. לא מחויב במציאות. אז... זאת אומרת שיש ראשון שבעצם כאילו גורם לי להיות קיימת שמעבר אותי. לא שיש ראשון, שיש משהו חיצוני. בואי נתחיל בזה שיש משהו חיצוני, לא בטוח שהוא ראשון. יש משהו חיצוני. מחריבו עולמות ובונו עולמות מחדש. טוב, יש משהו חיצוני, כן. יש משהו חיצוני שמעבר את הקיום שלי. קודם כל את מכירה בכך, מרגישה את זה שיש משהו חיצוני. קודם כל מכירה שיש מישהו שחולם אותך, אוקיי. אוקיי. מה שאת ממשיכה להתעמק עוד פנימה, מה את מגלה? שבעצם יש ראשון אחד. נכון. ואחר כך מה את מגלה? שאני זה בעצם הוא. כן, זה דבר גדול. זה דבר ענק. עוד פעם, אפשר? אפשר עוד פעם, כן. כן, עוד פעם, יאללה. נו, תסבירי עוד פעם. נחזק את זה. אבל תתחילי צעד אחד אחורה, מה בן אדם צריך לשאול את עצמו כדי להגיע לסוף הזה? הבן אדם צריך לשאול את עצמו, האם... המציאות שאני מוכרח במציאות. תלכי על השאלה למה אני קיים כרגע. האם אני קיים? מי אני, למה אני ולמה אני קיים כרגע? האם אני קיים כרגע? מי אני, מה אני? בעצם מבינים שזה לא מחויב שאני קיים? כרגע? כרגע. או בכלל, אני לא אתחיל מהכרגע. אז בעצם מבינים שיש משהו חיצוני שבעצם מהווה את הקיום שלי. ואז אם מתעמקים יותר פנים, אז מגלים ש... אני בא... עצור שנייה. מגלים ש... מגלים שיש משהו אחד ראשון שבעצם... נכון. שאתה הוא שמקיים אותה. שיש אחד ראשון שהוא אין ממשהו שמקיים אותו. שזה מי אמר שזה נכון, זה עניין אחר, אבל זה הרעיון. ואז בעצם מגלים שאני זה הוא, כאילו. ואז את מגיעה ל... אז את אומרת, רגע, זה אני. זה בכלל אני, כאילו. אבל לא, זה מה שכתוב פה. איך אתה מגיע למסקנה ש... איך אתה מגיע למה? זה הפירוש של מה שכתוב פה. למה אני מבין את הסף של השישי של הגולן? מבין את כך. איך אתה מגיע למהותו שיחדו? איך אתה מגיע למסקנה ש... מישהו מאוד חוצן מקיים אותך? קודם כל תתחיל בשאלה, למה אני עכשיו קיים? אתה קיים? נראה, כן. למה אתה קיים? לא יודע, כאילו... לא, תעצור. תשאל למה אני קיים? מה גורם להיות קיים? יש מציאות, היא עושה שאני קיים. הבנת?
תנסה, קודם כל תשאל את עצמך למה אתה קיים. אם תחקור, אתה תגלה שיש משהו שגורם לך להיות קיים. הבנת? עכשיו, אם אתה חושב שאתה קיים כי קודם היית קיים, אז אתה עדיין תקוע בקודם היית קיים. וזה אומר, רגע, אבל מה זה קשור שקודם הייתי קיים? אבל למה עכשיו אני קיים? זה לא המשך של הקודם. יש לך הרגל שאתה... תחושה של המשכיות. מה זאת אומרת? אני זוכר שהייתי קיים גם קודם. לא, לא, זה אחד חדש. עכשיו, איפה זה כתוב בטקסט? על ידי זה, כאשר האדם מתבונן פנימה, שבעצם בזה היא אמרה, היא תמללה את המתבונן פנימה, אז, כי אנחנו עשינו את התמלול, זה לא כתוב פה. כן, כן. לא, בסדר, זה כי הסברנו בעל פה. זה לא אפשר בכל מקום לכתוב את כל התהליך. לא, אבל כתוב שיש מישהו שהוא ראשון, זה לא כתוב פה. כתוב. איפה? על ידי זה הוא רואה את מהותו, שהיא האחדות של המציאות, שקיומה הוא מחויב המציאות. כן, לפני שקיומה הוא גם זה, קודם כל מהותו, מה היא המהות שלו? שהיא האחדות של המציאות. מה אתה מדבר? לא כתוב מה זה, נכון? לא כתוב מה זה. נכון? אז מה? לא, אבל אני חושב שזה הראשון שעושה אותי. תקשיב, לא כתוב מה זה. כתוב שתגלה שיש אחדות מציאות, שקיומה הוא מחויב, די אם תגלה שיש מצוי ראשון, ואז אדם חווה את אלוהים עצמו. לא כתוב לך את הפירוט, נכון, צריך לשאול מה זה מתבונן פנימה, איך הוא התבונן, איך הוא ראה את מהותו, איך הוא הגיע לזה זה מהותו, מה זה קשור לאחדות, ולמה קיומה מחויב, ואיך מזה הוא הגיע לזה שהוא אלוהים. נכון, יש פה מלא שאלות. יש שאלה אחרת. אבל אם הייתי כותב את זה, אתה רוצה את התשובה איפה זה כתוב? בפרק הבא, אז תדברו. כן, זה כתוב במקומות אחרים, אי אפשר בכל מקום לכתוב את כל התהליך. ואז אחרי שתקרא את שאר הפרקים, אז שתקרא את זה, עכשיו תבין מה התכוונו פה. זה הכוונה שכל פרק זה פירוש של האחרים. כי במקומות אחרים, תראו, בסופו של דבר, זה בסך הכל מסביר לבן אדם את חוויית הקיום שלו. כי בסוף תבין למה אני קיים, מי הייתי קודם, מי אני עכשיו.